העולם כולו רוגש, חזיתות מלחמה נפתחות בזו אחר זו, חיזבאללה בצפון, הקרבות בתוך סוריה, ועכשיו הסורים הלכו להילחם נגד החיזבאללה בלבנון, המאבק האמריקאי נגד החות'ים בתימן. רבים רואים בכך סיבה לדאגה וחשש, אך במבט מאביק יותר ייתכן שהתמונה שלנו לחלוטין. הנביא ישעיהו כבר חזה מצבים כאלו, וסכסכתי מצרים במצרים, ונלחמו איש באחיו ואיש ברעהו, עיר בעיר וממלכה בממלכה. כלומר, הנביא ישעיהו כבר מנבא שיהיו מלחמות בינם לבין עצמם, הם ילחמו ויחתו אחד את השני, לאו דווקא בקשר למה שקורה כאן בישראל. המציאות סביבנו מלמדת אותנו כי אוהבי ישראל טרודים זה בזה, ובכך גם מתממשים דברי חז"ל. אם ראית אומות מתגרות זו בזו, צפה לרגליו של המשיח. כלומר, שברגע שיש מלחמות בין האומות לבין עצמם, אנחנו יותר ויותר מתקרבים לגאולה האמיתית והשלמה. המצב הגיאופוליטי הנוכחי מלא המון שאלות. האם הלחימה בסביבנו מהווה איום חמור על עם ישראל, או שזה מדובר על תהליך שדווקא מביא לחיזוקנו? האם אנחנו יודעים למה שאמרו חז"ל, שהמלחמות בין האומות הן סימן להתקרבות הגאולה? ואם כן, איך אנחנו צריכים להתייחס למלחמות שמתרחשות סביבנו? האם זה איום, או אולי סימן לתהליך אלוקי שבסופו של דבר מביא לגאולה? במאמר הזה, בשיעור הזה היום, אנחנו נביא שתי גישות מרכזיות להתמודד עם המצב הזה. דבר ראשון, למרות שהמציאות נראית מאיימת, היא באמת מהווה דווקא הוכחה נוספת להגשמת דברי הנביאים וחז"ל. מלחמות האלה שבהם האויבים שלנו נלחמים זה בזה, הם בכלל לא צריכות לעלות בנו פחד, אלא הפוך, ביטחון באשר לעתידו של עם ישראל, כפי שנראה את זה גם בהמשך. דבר שני, הרי אמרנו, אם ראית מלכויות מתגרות זו בזו, צפה לרגלו של משיח, אז אנחנו כיהודים מאמינים, אנחנו לא צריכים בכלל להתעניין במה שקורה בחדשות, בין המלכויות שמתגרות זו בזו. העבודה שלנו בשעה הזאת היא דווקא לצפות להתגלותו של המשיח, דווקא לגאולה האמיתית השלמה ותו לא, זהו. אנחנו לא אמורים להתעניין יתר על המידה מה קורה במאבקים ביניהם. אנחנו יודעים, האמריקאים החליטו לצאת נגד החות'ים, ובעזרת השם גם בקרוב נגד האיראנים. כל המאבקים האלה רק צריכים לעורר בנו את הרצון שלנו להתקרב לגאולה. צריכים לעורר בנו איך אנחנו פועלים בשביל שהגאולה תגיע. לאורך ההיסטוריה, מלחמות רבות התרחשו בין אומות העולם רגע לפני המפנה המשמעותי לטובת עם ישראל. בימי אברהם, על ידי שנתגלו המלכויות אלו באלו, דווקא באה הגאולה לאברהם. המדרש מספר שאברהם אבינו נכנס להציל את לוט במלחמת 4 מלכים נגד 5, ו4 מלכים האלה היו יותר חזקים מה5, למרות שה5 הם קצת יותר, אבל אברהם אבינו הלך להציל את נשמת אחיינו לוט, שבה היה בו את נשמת משיח צדקנו. בא לידי רות המואבייה ונעמה המונית, ומשם הגיע לדוד מלך המשיח. זאת אומרת, הנקודה של משיח התגלתה דווקא מתוך ההתגרויות של המלכויות זה בזו. בדורות מאוחרים יותר, מלחמות העולמיות הביאו לשינויים משמעותיים, שזה הביא להתקדמות של עם ישראל, כמו קריסת האימפריה העות'מאנית. היא אפשרה את הצהרת בלפור ב-1917, שהכשירה בעצם את היישוב היהודי בישראל, ובסיומו של מלחמת העולם השנייה, כך הוכשר הקרקע לזה שאנחנו פה היום בארץ ישראל עם יישוב יהודי. דבר שלישי, ב-1991 הייתה פלישת עיראק לכווית. זה התחיל את מלחמת המפרץ, שבה בסופו של דבר נפל סדאם חוסיין, שהוא היה צורר יהודים, וזה הביא ישועה לעם ישראל. צריכים להבין שבזירה הביטחונית, על פי כל מיני דוחות מודיעין שונים, חיזבאללה, איראן, כרגע לא במצב שבו יכולים לפתוח בכלל מלחמה כוללת נגדנו. יש להם המון אילוצים פנימיים. איראן נאלצת עכשיו להתמודד מול ארצות הברית. ומילא מה לנו לחשוש? שאנחנו בוחנים את כל האירועים שסביבנו בעיניים אמוניות. אנחנו רואים לא רק את הסכנות, אנחנו רואים גם את ההבטחות, את ההזדמנויות שהם נמצאים בהם. כלומר, דברי החז"ל, הנביאים מתממשים לנגד עינינו. ישראל כבר נמצאת חזקה מתמיד, אין לנו סיבה לחשוש. אלא הפוך, אנחנו צריכים להיות בכך תהליך שמוביל אותנו לעידן חדש, כפי שדיבר על זה הרבי מלובביץ' ב-1991, בשעת מלחמת המפרץ. דבר נוסף, על החודש הזה שאנחנו הולכים להיכנס אליו, כתוב בניסן נגאלו וניסן עתידים להיגאל. אנחנו צריכים להתחזק באמונה, בציפייה לגאולה ולעיון בית המקדש, לביאתו של משיח צדקנו. פחות להיות מעורבים בדיוק במאבקים שקיימים סביבנו. כי זה פחות נוגע לנו.
אנחנו צריכים לכוון את עצמנו למה שאנחנו קשורים בו כיהודים מאמינים, וזה הגאולה האמיתית והשלמה. אל תיראו בניי, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. ככה כתוב. מלחמות העולם לא קורות במקרה. הם חלק ממארג אלוקי שמוביל את ההיסטוריה בדיוק לפי התוכנית הגדולה. חז"ל לימדו אותנו שאם אנחנו רואים את האומות נלחמות זו בזו, זה לא סימן לקטסטרופה, הפוך, זה תקווה. כי כל מה שעושה בעולם הוא עושה בשבילנו. אנחנו עומדים לפני עידן חדש, ואם אנחנו נחזק את עצמנו באמונה, בביטחון, מעשים טובים, בעזרת השם נזכה להיות בו את הגאולה האמיתית והשלמה, שכמו שהיה, שאנחנו בימים אלה בין פורים לבין ניסן, וכתוב מסמך גאולה לגאולה, שמגאולת פורים מגיעים לגאולת פסח, אז כבר נזכה בימים האלה כבר לגאולה האמיתית והשלמה, לשחרור כל החטופים, ובעזרת השם ניפגש כולנו בבית המקדש השלישי.